חברת נוביה, שהיא חטיבת מובייל בקונצרן ZTE הגדול, ממשיכה להציג מכשירים שמציעים מפרט פרימיום עם מחיר של דרג ביניים. וכך גם ה-Z17 לייט שקיבלנו לסקירה מאתר גירבסט. מה חשבנו עליו? טק צ'ק, פתיח קצר ומתחילים. ה-Z17 לייט הוא גרסה משונמכת ל-Z17, מכשיר הדגל של ZTE. והוא נבדל ממנו בעיקר במעבד, כאשר במקום סנאפדרגון 835, שיש בדגם הבכיר, כאן אנחנו נמצא את דגם ה-653, הזול יותר, אך לרוב המשתמשים הממוצעים, ההבדל הזה לא יורגש בניהול המטלות השכיחות ביותר בסמארטפון. מה גם שמערך הזיכרון של המכשיר כולל 64 גיגה של זיכרון אחסון, ולא פחות מ-6 גיגה של זיכרון רם. המכשיר עצמו נראה מצוין ומרגיש פרימיום לגמרי, עם מסך בגודל 5.5 אינץ', רזולוציית פול HD ושוליים מינימליים בצדדים. המסך בהיר וחד וניתן לצפות פה בקלות באור יום. המכשיר בגרסה שקיבלנו הוא בצבע שחור מט, עם גב מתכתי מרשים, שגם עמיד יחסית בפני טביעות אצבע. עיצוב מינימלי, עם שני לחצנים בצד ימין ואף לא אחד בצד שמאל. מה שיש בצד שמאל זו מגירת הסימים, וניתן לשים במגירה הזו שני סימים שיפעלו בו זמנית. מה שחסר שם זה חריץ הרחבה לכרטיס זיכרון, וחבל. בגב המכשיר תמצאו חיישן טביעת אצבע שיכול היה לעבוד קצת יותר מהר וקצת יותר מדויק, אבל הוא בהחלט בגבול הסביר. מעליו תמצאו מצלמה עם שתי עדשות שגם היא משונמכת מהדגם הבכיר, כאשר שתיהן ברזולוציה של 13 מגפיקסל עם מפתח צמצם F2.2. זו לא מצלמה של מכשיר דגל, אבל במחיר הזה של המכשיר זו מצלמה שעונה על הציפיות ואף יותר מזה. התמונות איכותיות, ותמצאו כאן הרבה משחקים עם המצלמה, כמו מצב פורטרט, מצב פרו עם אפשרות קביעה ידנית של חשיפה, איזו ואיזון הלבנים. כמובן שגם הילוך איטי תמצאו כאן ביחד עם מצב פנורמי, ציור אור, חשיפה איטית, שכפול תמונה ועוד משחקים רבים שמעצימים את חוויית הצילום. גם המצלמה הקדמית עושה את העבודה הנאמנה עם עדשה בת 16 מגפיקסל, וגם כאן תמצאו מצב פורטרט. מה לעשות? זהו צו האופניים. מערכת ההפעלה היא אנדרואיד בגרסה 7.1.1 עם הממשק המסורתי של נוביה בגרסה 5. עם טיפה יותר מדי תוכנות לא חיוניות שדוחפים לנו לשם, אבל מצד שני, עם כל המשחקים שאנחנו מכירים בתחום שולי המסך, משם אפשר להגיע לפיצ'רים מסוימים ולהפעיל אפליקציות מסוימות. הסאונד במכשיר הזה הוא טוב מאוד, עם ספיקר חזק למדי, ואפילו יכולת DTS אשר מוטמעת במכשיר. חבל, רק שבנוביה החליטו שאין צורך בשקע אוזניות. זאת למרות שהם מציידים את הערכה במתאם מיוחד מ-USB-C לשקע אוזניות 3.5 מילימטר. הסוללה היא בקיבולת של 3200 מיליאמפר שעה, והיא עושה את העבודה נהדר. המכשיר יחזיק לכם הרבה מעבר ליום עבודה רגיל, והוא ישרת נאמנה גם את המשתמשים הכבדים שביניהם. בכל מקרה, גם טעינה מהירה תמצאו כאן. את המכשיר תוכלו למצוא בגירבסט במחיר של 1,200 שקלים בערך ללא מע"מ, שזה מחיר מעולה למכשיר עם מפרט כזה. לסיכום, אהבתי. עיצוב יוקרתי ונוח לתפעול. מסך בהיר ואיכותי. מערך צילום מצוין עבור קטגוריית המחיר הזו. מכשיר מהיר ויציב, סוללה חזקה ומחיר טוב. פחות אהבתי, אין חריץ הרחבה לכרטיס זיכרון, אין שקע אוזניות, ממשק משתמש מעט עמוס מדי וחיישן טביעת אצבע מעט איטי. ה-Z17 לייט של חברת נוביה הוא עוד הוכחה לכך שלא צריך לשלם הרבה כסף בשביל מכשיר שיספק את רוב צרכינו בצורה טובה ויעילה.